שלום לכולם. בטח כמו שאתם יודעים, בערוץ הזה מה שאני בעיקר מנסה לעשות זה לנסות ולגלות את האוצרות העצומים האלו שהשאירו לנו. ובעיקר באופן אישי, האספקלר שדרכה אני מסתכל זה דרך שלושת התורות הגדולות של רבי נחמן, אדמו"רי חב"ד והרב קוק. והם אפשר לומר המרכז שדווקא בגלל ששלושת התורות האלו, המשניות העצומות האלו, עסקו כל כך הרבה באדם ובנפש שלו ובשליחות שלו, בתפקיד שלו ובתכלית שלו, אנחנו בעיקר נוגעים בהם, בתוך הערוץ. אבל ברור לנו, וזה צריך לומר, שהרעיונות שאנחנו מוצאים אצל המאורות האלו שהזכרנו עכשיו, הם לא נוצרו יש מאין. כלומר, לכל רעיון, בין כל אחת מתוך התורות האלו, אנחנו נוכל למצוא איזשהו רעיון גולמי יותר, או את השורש שלו, שהוא נמצא בתוך התנ"ך, ובמיוחד בתוך פרשת שבוע. בתוך פרשת שבוע אנחנו יכולים לזהות כבר את הרעיונות האלו, והרבה יותר קל, אחרי שקצת מכירים את הרעיונות האלה, להתחיל לזהות אותם איך הם נמצאים בתוך הפרשה. מה שאנחנו ננסה לעשות היום, בתוך כן, פרק שנקרא אוצרות הנפש של פרשת ויחי, אנחנו ננסה לראות איך הדברים האלו מתוך הפרשה, אנחנו יכולים לקחת אותם, לראות כמה הם רלוונטיים וכמה שהם למדים אותנו על האופן שבו אנחנו צריכים לנהל את הנפש שלנו, נכון, לגלות את האוצרות שלנו, לרדוף אחרי השליחות שלנו, להרגיש טוב יותר, לגלות את הכוחות, לפרוץ את הגבולות שלנו וכל הדברים האלו שמעסיקים, אני מבין, את כל מי נרשם, כל מי שרשום לתוך ערוץ אוצרות, ולכן זו גם הזדמנות, כמובן, שאם אתם מקבלים מזה ערך, אחד, תעשו לייק, תעבירו את זה לאנשים, מוזמנים להשאיר תגובות, כל הדברים האלו כידוע, בשביל האלגוריתמים, בסופו של דבר זה גורם לעוד אנשים להגיע ולקבל את הערך הזה. טוב, אז אחרי ההקדמה הזו, בואו ננסה לראות היום פרשת ויחי, מה אנחנו יכולים לגלות בתוך הפרשה הזו. מה שנוחים היום להתעסק, בואו נבין איפה אנחנו נמצאים. פרשת ויחי, כלומר, יוסף כבר הזמין את יעקב ואת אחיו, כן, לבוא ולהתגורר במצרים. יעקב בזמן שהוא נמצא במצרים, כן, אומרים חכמים, לא הייתה לו שם, הרוח הקודש לא הייתה לנבואה בגלל הצער שהיה לו בשביל יוסף, ואז מתחילה הפרשה ויחי יעקב בארץ מצרים. והדבר הזה מיד כאילו תופס את העין, שרבי נתן בליקוטי הלכות מסתכל על הפסוק הזה, הוא מיד שואל את השאלה הבאה. מה זאת אומרת? בארץ מצרים כתוב על יעקב ויחי, כן, כלומר, ויחי, שהוא קורא את זה לא רק ויחי עוד כמה שנים שהוא חי שם, אלא הייתה לו ויחי, הייתה לו שם החיות, היה לו שם הוא מצא דווקא את המקום שלו, את מנוחת הנפש שהוא חיכה לה, את השמחה, את האושר, את העונג, דווקא זה היה, דווקא בארץ מצרים, איך יכול להיות, כן, מצרים מלשון מצר, שמה שאנחנו מחפשים לא נמצא במקום הנוח, הקבוע, המוכר לצורך העניין בארץ ישראל, אלא דווקא במצרים אנחנו מוצאים שיש שם ויחי. והדבר הזה מזמין אותנו לבדוק מה העניין בכלל של מיצר, כן, או של לחץ, של איזשהו דוחק או אתגר שעומד לפנינו, ולמה דווקא הדבר הזה מעורר אצלנו תחושה של ויחי. כדי להבין את זה, אפשר לנסות קודם כל להבין למה אנחנו בכלל צריכים, כן, וזה חושבים לעשות בפרק הזה, לנסות להבין מה המקום של המטרה, של היעד, של הדוחק, של המיצר, ולמה דווקא אנחנו מקבלים שם את החיות הזו הגדולה שלנו מחפשים לה. עכשיו, חשוב לומר על מה אנחנו לא מדברים. היום בתקופה שלנו שאנחנו עמוסים בכל כך הרבה מידע, וכן, יורים עלינו כל הזמן ברשתות החברתיות, כן, שיש לך הודעה ובוואטסאפ, ואנחנו כל שניה יכולים להגיע לכל המידע שבעולם בלחיצת כפתור, וזה כל הזמן נמצא אצלנו בכיס או ביד, זה יוצר לחץ, זה יוצר עומס על המערכת, כן? יש פסוק מדהים שכתוב, והחוכמה מאין תימצא, כלומר, כדי שתופיע חוכמה, צריך להיות גם איזשהו עין, צריך להיות איזשהו ריק, איזשהו חלל, איזשהו מנוחה, איזשהו משהו שלא כל הזמן עמוס. ברגע שאדם כל הזמן מעמיס על עצמו, ברגע שיש לנו כל הזמן, אנחנו צורכים עוד ועוד ועוד. החוכמה האמיתית, הפנימית, לא יכולה להופיע, כי היא חייבת קודם כל לייצר איזשהו כלי, ואם אנחנו כל היום מעמיסים את עצמנו חדשות, ובכל מיני עניינים שבדרך כלל הם לא כך נצרכים, כמו להגיב על איזה משהו בקבוצת הוואטסאפ המשפחתית, כדי שהוא לא תעלה והוא לא תעלה, והרבה פעמים זה תופס לנו מקום. ברגע שזה תופס מקום, זה לא מאפשר למשהו, לאיזו תובנה חדשה להתבשל, ואנחנו יוצאים מופסדים. זה גם יוצר לחץ, יוצר סטרס. ולא על הסטרס הזה אני מתכוון שנוראים שאנחנו צריכים להכניס את עצמנו לאיזשהו מיצר. הכוונה, אפשר לדמות את זה לאימון גופני. זאת אומרת, כאשר אני רוצה לפתח את השריר שלי, לחזק את השריר שלי, מה שאני צריך לעשות זה להעמיס עליו משהו שקצת קשה לו. עכשיו,
פה צריך להבין, אם אני מעמיס עליו מעט מדי, הוא לא יגדל, הוא לא יתפתח, וכנראה גם שהאימון די נשעמם לי. מצד שני, אם אני מעמיס עליו יותר מדי, אני מסתכן בפציעה, ובזה שבסוף האימון לא ישיג את המטרה שלו, כי אני לא אצליח להרים את המשקל הזה, שחלילה האדם ירים את זה, ואז הוא ייפגע או ינזק מזה, לא זו הכוונה. כדי לפתח, לחזק את השריר, אנחנו צריכים מטרה שהיא קצת יותר ממה שאנחנו יכולים, כן? זה נקרא אימון מכוון. אנחנו לא סתם תופסים את המשקולת הראשונה בחדר כושר, אלא מסתכלים מה אנחנו יכולים, ואז אומרים, אוקיי, מה אני יכול? עכשיו אני עושה עוד קצת. וברור לנו שככה צריך להתאמן כדי לחזק את השרירים, כדי לייצר שם התפתחות גופנית לצורך העניין. ודבר מאוד מאוד דומה, זה שאנחנו מדברים על להכניס את עצמנו לאיזשהו מיצר. מיצר הכוונה, איזשהו אתגר מודע שאני מכניס בחיים שלי. כי שאנחנו כביכול בארץ ישראל, כי אני לקח את הדימוי הזה, כן, של הפרשה, שמדברת עכשיו על זה שרבי נתן מזכיר שם איך בארץ ישראל, שזה המקום הנכון, זה המקום הברור, זה המקום המוכר, הידוע, טוב, דווקא שם אין ליעקב ויחי, ויש לו ויחי דווקא שהוא נכנס לאיזשהו מקור של מתח, שהוא נכנס למצרים, למיצר, והסיפור הוא שאנחנו צריכים להציב לעצמנו כל מיני מטרות ויעדים, כי דווקא ככה אנחנו מגלים ומשחררים יותר כוחות שנמצאים עכשיו כלואים בתוך עצם הנפש, מוציאים אותם החוצה. ומוציאים אותם דווקא על ידי אתגר, ואם אין לנו אתגר, אנחנו צריכים ליצור אותו, כן? זה יכול להיות אתגר שהוא אתגר של ללמוד משהו חדש שאנחנו לא מכירים. שוב, אנחנו לא נקפוץ עכשיו לאיזשהו חידה מסובכת, או איזשהו, ניקח למשל לימוד גמרא, איזשהו דף מאוד מאוד מורכב, אבל לנסות משהו שקצת קשה לי כדי לייצר שם מעט מתח, מעט מיצר, מעט מצרים, כדי שם אני אוכל להרגיש תחושה של ויחי. דווקא שם החיות מתגברת, כי אני צריך לעמוד בפני איזשהו עניין. אותו דבר אם אני עושה, כמו שאמרנו, לגבי ספורט, אני צריך לייצר לעצמי באופן מודע אתגר, ודווקא שם יש ויחי. אם אין אתגר, אם אני כאילו בכל המקומות שומר על איזשהו סטטוס גבוה שהכל בסדר, הכל זה, אני לא מאתגר את עצמי, לא עושה, בדרך כלל או שתהיה שם ירידה, מה שבטוח עלול ליצור שם גם איזשהו שיעמום ותחושת חוסר סיפוק, חוסר מימוש, שהיא מתרחשת דווקא, כן, במפתיע, שאנחנו מעמיסים על עצמנו איזשהו, לוקחים לעצמנו איזשהו אתגר, איזשהו משהו שהוא קצת קשה לנו, שאנחנו עדיין עוד לא עשינו אותו, וברגע שאנחנו עושים את זה, דווקא אז מגיעה תחושת ויחי, כן, ויודע את זה היום כל מי, למשל, שיש לו עסק. הדבר הראשון שאדם עושה בעסק, הוא קודם כל צריך שיהיה לו איזשהו חזון, איזושהי מטרה מסוימת, ואז הוא מארגן את כל המטרות המשנה בהתאם למטרה הזו. אז השלב הראשון שלומדים, כן, מפרשת ויחי, זה שויחי יעקב בארץ מצרים, זה אומר אני רוצה לקבל את החיות שלי הרבה פעמים דווקא עם מקום שבו יש לי איזשהו אתגר שעומד לפניי. זה יכול להיות אתגר רוחני, אתגר מנטלי, מחשבתי, אתגר רגשי, אתגר פיזי, אבל כן לייצר איזשהו אתגר לא כבד מדי, לא קל מדי, אבל הוא דווקא זה שעתיד להביא את הויחי. אגב, יש דוגמה מאוד יפה, זה נקרא מטרות זהבה. כן, זוכרים את הסיפור על זהבה ושלושת הדובים, נכון? אז שהיא רצתה לשכב על מיטה של אמא, זה היה רך מדי. שהמיטה של אבא היה קשה מדי. זהבה דווקא רצה את המידה הבינונית, כן? אותו דבר עם האוכל. הדייסה הזו קרה, הדייסה הזו חמה, לא, משהו באמצע. אותו דבר, זה מה שאנחנו מחפשים, זה את האמצע הזה, שהוא זה שמייצר ויחי. מטרות זהבה כאלו, שהן לא קלות מדי, לא קשות מדי, אבל כן יש שם איזשהו אתגר, מכניס אותנו לאיזשהו מצב של מיצר, קל, עדין, אבל דווקא הוא גורם לנו ויחי. אז זה השלב הראשון שאפשר לקחת וללמוד, דווקא מהמקום שרואים שיעקב מקבל חיות מארץ מצרים. הדבר השני הוא מאוד מעניין, מי שכותב עליו, כתב מאוד יפה, זה דוקטור טל בן שחר, כן? מי שלפני, כבר כתב כמה ספרים, אבל הוא כתב את הספר באושר ובאושר, כן? הביא, אפשר לומר, מחיי הפסיכולוגיה החיובית, כן? קדמו לו כמה, אבל הוא זה שהביא את זה באמת, לפחות בישראל, דרך הספרים שלו, כן? הראשון הוא באושר ובאושר, פעמיים באלף, והוא כותב שם דבר מאוד מעניין על הצבא של מטרות. הוא כותב את מה שאנחנו יודעים כבר, את זה שמטרות והצלחה קשורות. אנחנו רוצים להצליח, צריך שיהיה איזושהי מטרה. זה רוב הפעמים, רוב מוחלט אפילו, כדי להצליח באיזושהי עניין, אני צריך שתהיה לי מטרה. אני לא אמור סתם רק לזרום עם החיים, אלא לייצר לעצמי גם איזושהי מטרה שאליה אני חותר, ויש קשר הדוק מחקרית בין הצלחה לבין מטרות. אבל הוא כותב, בין הצלחה לאושר, או בין הצבת מטרות לאושר, בין הצבת מטרות לשביעות רצון, לקורת רוח, פה זה כבר לא בדיוק ברור.
ההצעה שהוא מציע, הצעה מאוד מאוד מעניינת. הוא בעצם הופך את המטרה, כן, או את היעד לאמצעי. אני לא בטוח אם זו הדוגמה שהוא נתן, או שהיא דוגמה שלי, אז אתם מוזמנים לבדוק, אני מצטער שאני לא זוכר. אבל תחשבו על זה שאני יוצא עכשיו לטיול מאורגן. מה קורה בטיול מאורגן? בטיול מאורגן אין לי בעצם את הספקות לאיפה ללכת. כלומר, אני לא ברגע, איפה אני אעשה? מה אני אעשה? אם אני אקח ימינה או שמאל, איפה אני אוכל צהריים? אני אעשה ככה או ככה, אני אעשה. עכשיו, אני יודע שיש אנשים שמאוד מאוד אוהבים את זה. יש בזה משהו מקסים בלצאת ויאללה, אני עכשיו זורק את עצמי ויהיה בסדר. אבל דווקא שיש משהו מאורגן, שאני יודע שאני רוצה היום לגעת באלף, בית, ג', ד', דווקא זה משחרר אותי. דווקא זה מאפשר לי להרפות, להניח לדברים ולתת לי אפשרות ליהנות מהדרך, כי אני לא עסוק כל הזמן, אני עושה את הדבר הנכון, לא עושה את הדבר הנכון, קבעתי איזשהו משהו, ועכשיו אני הולך לשם. וזה מאוד מאוד דומה לעניין הזה של ויחי. כלומר, אני מקבל את החיות, את הקורת רוח הזו שהזכרת, את אותה שביעות רצון, דווקא מזה שאני מציב לעצמי מטרה. כלומר, מטרה דווקא, פה היא נתפסת לא בתור איזשהו מה שמכניס אותי לדחק, אלא דווקא משהו שמייצר אצלי ויחי גדול, כי אז אני אומר, יש לי מטרה. אני יודע עכשיו מה אני רוצה לעשות. ברגע שאני יודע מה לעשות, אני יכול גם לעצור וליהנות מהדרך. אני יכול לצאת עכשיו בטיול שלי ולקחת איזו נשימה, להסתכל על השמיים, להסתכל על הציפורים, ליהנות פשוט מכל התהליך, בגלל שיש פה מטרה. כי המטרה היא לא מטרה בשביל עצמה, היא מטרה שהיא אמצעי לרגע הזה, להתחבר דווקא לרגע הזה. בעיניי זו תובנה מדהימה, נהדרת, שאפשר לראות אותה ממש כאן. ויחי יעקב בארץ מצרים, דווקא בארץ מצרים, דווקא שמכניסים לאיזה מיצר, איזה אתגר, איזו מטרה, איזה יעד שאנחנו רוצים להשלים, דווקא אז יש לנו ויחי. אז תודה לכולם, מוזמנים כמובן, אם עוד לא נרשמתם, להירשם לערוץ, לשתף את הסרטון, מקווה שגם שבוע הבא נעשה משהו כזה, אוצרות הנפש בפרשה, תודה ושבת שלום.